עם מה אנחנו חותמים את התוכנית, זה אתה קובע. מה שאתה תחליט, לא, אתה מחליט. לא, אתה מחליט. אני פה כל שבוע, נשמע. אז תראה, אז התחלנו עם הלב, והמשכנו עם הלב, אז בוא נסיים עם הלב. יאללה, הלב, איזה? הלב שלי. הלב שלי, איזה שיר. תוך שהרבה מאוד לא מכירים אותו. נראה לכם? עוד פעם נראה לכם. יאללה, הלב שלי, אסף לוי. הלב שלי נקרא לי שניים, מה שלא אתה שפחה למים, כמו סופה מן הים עולה, כמו תופה של מרים בוהה, אין תרופה בעולם. הלב שלי מרים ידיים, כבר מועד לא עומד על הרגליים, שבר כלי שאין בו כבר מה, והשמיים הם לי חומה, איך אעבור בתוך הים ביבשה. ורק אתה יכול להפוך מספדי למחור, לזכך את החור, לרכך בי הכל. אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא את לזכך את החור, לרכך בי הכל. ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא את איזה סיום, מה יהיה, השארת אותנו עם הפה פתוח. תודה רבה. אבל לפעמים זה כיף, לפעמים זה כיף. אסף לוי, כיף גדול. תודה, תודה, תודה ענקית על שהיית, הגעת לכאן וכיבדת אותנו. שחף בן מאיר, תודה על הנגינה הנפלאה, ויבורכו ידיך, כמו שאומרים אצלנו לסבתות המרוקאית, יבורכו ידיך.